חדשים בסלון, מיד אני אדבר עם כולם, וכמו שאתם רואים בדרך המרכב, ואני רואה בזווית העין שלנו, גם לאוכל האיטלקי אנחנו נגיע בעוד מעט. אבל קודם אנחנו נתחיל עם זה שרובנו עברנו פרק בחיים שבו התקשינו מאוד לתפקד בגלל סוג של משבר. אז איך יוצאים מזה? מסתבר שיש אימון להתמודדות עם משבר. איתנו שרון רנדליך, מנכ"ל גומא, המרכז הישראלי לגישור ואימון. בוקר טוב. בוקר טוב. מה זה אימון במצבי משבר? זה אימון שמגיע במצבים שבהם אנחנו מרגישים על הקרשים. ולכל אחד מאיתנו זה קורה מדי פעם, והוא באמת מתחיל ממקומות אחרים. כאילו, הוא לא מתחיל מאיפה שהאימון הרגיל מתחיל, אנחנו לא מתחילים ממקומות מאוד משימתיים וקונקרטיים, אלא אנחנו דווקא מתחילים, קודם כל, לעתים מלצאת מהמיטה, לעתים מלצאת מהבית. דברים אלמנטריים. מהדברים הקטנים שמאוד קשה לעשות אותם כשאנשים נמצאים בתחתית שבתחתית. אבל כשאנשים נמצאים בתחתית של התחתית, איפה יש להם את הכוח לבוא ולחשוב או לקוות שמישהו יעזור להם? נכון, אז הרבה פעמים זה בני משפחה. זאת אומרת, לא פעם הגיעו אליי בני המשפחה ולא המתאמנים עצמם. ולעתים זה אנשים עצמם שהמשבר הקשה הגדול עבר, הם מיד אחריו, אבל הם עדיין לא יודעים איך לצאת ממנו. זאת אומרת, אנחנו כבר לא במיטה כל היום, אנחנו כבר מסוגלים לצאת מהבית, אבל אנחנו עדיין לא יודעים מה לעשות כדי להתקדם הלאה. מה ההבדל בין אימון לפסיכולוג לגישור? שאלות מצוינות. ואולי עוד דברים שיש בתחום הזה. נכון. אז קודם כל להגיד שהרבה מהתחומים הם באמת נוגעים אחד בשני ומשיקים, ולכן הרבה פעמים שואלים את השאלה הזאת, ולנו הרבה פעמים קשה לענות בצורה חותכת. אבל נתחיל מזה שבאמת הטיפול הוא עוסק בקושי. הוא נוגע בקושי, בכאב, בעיקר הטיפול הדינמי. יש טיפול קוגניטיבי התנהגותי שהוא קצת אחר, אבל אם אנחנו מדברים על הטיפול הדינמי הקלאסי, אז הוא מתעסק בקושי, בכאב, בעבר, עם איזשהם נגיעות בהווה. אבל מתעסק בתחומים האלה, הוא גם יכול להיות מאוד מאוד ארוך. לעומתו האימון וגם הטיפול הקוגניטיבי התנהגותי שהזכרתי, הם בדרך כלל קצרים הרבה יותר, הם מתעסקים בעוצמות, במשימות, בעשייה. אני מניחה שהמשברים נוגעים לתחום הזוגיות, לעולם העסקים. איזה כישורים יש למדריכים שלכם, או למאמנים שלכם, או למגשרים? אז קודם כל להגיד שהם באים מעולמות תוכן שונים. בעולם הגישור אפשר למצוא גם עורכי דין וגם מטפלים. בעולמות האימון אנחנו נלך יותר לכיוון של ייעוץ ארגוני ושוב טיפול. ואם אנחנו מדברים על טיפול, אז כמובן שזה מטפלים. מה, יש תוכנית פעולה עם לוז, עם משימות, שמישהו עוקב, שמישהו... לגמרי. באימון התהליך הוא תהליך מובנה, לפחות בגומא התהליך הוא מאוד מובנה. על אחת כמה וכמה שאנחנו מדברים על התערבות במצבי משבר. דרך אגב, בהתערבות במצבי משבר יכול גם להתערב שכן טוב. חבר קרוב. זה לאו דווקא, לפחות בשלבים הראשונים, זה לא חייב להיות איש טיפול. יש לנו הרגשה שזה תמיד חייב להיות איש טיפול, לא חייב להיות. מישהו שאכפת לו. מישהו שאכפת לו, והצד השני מוכן גם לשתף אותו שהוא נמצא במשבר, וגם לעזור לו ולהתמך בו. זה ממש צריך זמן, זאת אומרת... זה צריך זמן. תשומת לב וזמן. נכון. צריך תשומת לב וזמן ונכונות להיות שם באמת, גם ברגעים הקטנים, לא רק ברגעים הגדולים. ואותו מאמן או מגשר נמצא ברגעים הקטנים, ברגעים של המשבר האלה, הוא רק נותן לוז או מה לעשות ומשימות, ואז הוא חוזר אחרי טיפול ואומר מה עשית, לאן הלכת ותספר לי. אז באמת בתהליך האימוני הזה אנחנו נמצאים הרבה יותר עם המתאמן. אנחנו מלווים אותו, יכול להיות שניפגש אותו יותר מפעם בשבוע, לפעמים זה יהיה פעמיים בשבוע, בטח בשלב הראשוני. אנחנו נלווה אותו הרבה בטלפון ובסמסים. מה זה אנחנו? זה מאמן אישי לבן אדם? או שזה מספר מאמנים שהם על בן אדם אחד? לא, זה מאמן אישי לבן אדם. תלוי בחומרת המקרה. יש מצבים שאני אפנה לפסיכולוג, יש מצבים שאני אפנה לפסיכיאטר. לא תמיד זה יישאר באימון, אבל זה יהיה סוג של לנהל את היציאה הזאת מהמשבר. אם זה יהיה אימון, כמה זמן ממוצע לוקח התהליך הזה? צריך לטפל במשבר? אז החלק המשברי הוא בערך שבועיים. היציאה הראשונית מהמשבר היא בסביבות שבועיים. אנשים גם יוצאים לפעמים ממשבר לבד, וגם אז, אם מדובר על... כשאנחנו מסתכלים על הספרות, אז מדובר בערך על שבועיים. לא מדברים על חודשים. למרות שלעיתים משם נגררים לדיכאון, ואז זה יכול גם להמשיך 3 חודשים. אם לא תופסים את זה בזמן, זה יכול להידרדר. נכון. בשבועיים הראשונים אנחנו עוזרים לאנשים לצאת מהבית,
לחזור לחיות, לעשות את הפעולות לחזור לאכול, את הרגילות. הפעולות הקטנות, לעשות את הדברים שנעימים להם וטובים להם. יש אנשים שהולכים הרבה לים בשבועיים האלה. אחרי זה אנחנו מדברים על תקופה של סביבות בין 10 ל-15 מפגשים, שזה תהליך כבר אימוני רגיל, שבו אנחנו עושים תהליך שהוא תהליך מובנה של אימון. השבועיים הראשונים זה העזרה הראשונה. לגמרי, לגמרי. האמבולנס כזה עם ה... כן, עם זה. כן. טוב, אני מודה לך מאוד. תודה רבה. תודה רבה.